צעיר, מבנה גופו רזה, שערו שחור, והוא עטוף בקפוצ'ון. האלמוני מוודא שהשטח נקי, וניגש אל האופנוע. הנה הגנב מטפל במערכת החשמל, שנמצאת מתחת ללוח השעונים. הוא מנסה להתניע את האופנוע בדרך מאולתרת. הוא מנסה, אבל האופנוע לא נדלק. הנה גיבורנו מתרומם, בגלל שכנים שמתקרבים. הוא עומד ליד האופנוע ונותן לשכנים לעבור. עכשיו הוא נעזר בתאורה מהנייד שלו. משקיע מאמצים רבים, אבל האופנוע לא נפרץ. רכב שיוצא מהחנייה מבריח לרגע את הגנב. הנה הוא חוזר, ועכשיו ינסה להשיג את מטרתו דרך חזית האופנוע. ידו מתעסקת עם מערכת ההתנעה. עוד לחיצה, עוד ניהור, עוד מאמץ. האופנוע נגעור בחיים. המנוע פועל והאורות דלוקים. עכשיו כל שנותר לגנב הוא לשלוף את הקסדה של ניר שנמצאת מתחת למושב, לחבוש אותה ולברוח מהמקום רכוב על אופנוע ששוויו 22,000 שקל. מקצוען ברמות שחבל על הזמן. דקה וחצי לקח את האופנוע וברח מפה, יצא כאילו האופנוע שלו. מצלמות האבטחה מספקות תמונות בשחור לבן של הגנב הזריז, פרצופו וגופו. מי שמכיר אותו יכול לזהותו ללא קושי. מוקד קולמוטק מחכה לשם, כתובת וכל פרט מזהה אחר. לפנייה באמצעות